קובי עזרא. שלום. ספר לנו מעט על העשאי. צמח העשאי, או פרי העשאי, אינו למעשה שמו גרגיר יער ברזילאי, כאשר מחקרים הראו שפרי העשאי, או הצבע שלו, הצבע הסגול כהה הזה בעצם, מכיל חומרים נוגדי חמצון בריכוז מאוד מאוד גבוה, כגון פוליפנולים, אנטוציאנידים ופרואנטוציאנידים ופלבונואידים. כמו כן, הוא מכיל גם ריכוז מאוד יפה של אומגה 6 ו-9, ויטמינים כמו ויטמיני B חלקם, ויטמין E, C, מינרלים כגון אשלגן, סידן, מגנזיום, אבץ, וסטרולים צמחיים כגון בטא סיטוסטרול וסיגמסטרול, שהם חומרים דמויי כולסטרול שמסייעים להפחתת הכולסטרול. כמו כן, הצמח מסייע, הפרי מסייע העשאי, מסייע לחיזוק מערכת החיסונית, העלאת רמות האנרגיה בגוף, הפחתות של תגובות יוצרות דלקת, מוריד כולסטרול כפי שציינתי בגלל הבטא סיטוסטרול, מוריד ערכי סוכר בדם, מסייע לתמיכה בירידה במשקל ובשמירה על בריאות מערכת לב וכלי הדם, וגם במטרה לעשות תגובה של אנטי-אייג'ינג לגוף, האטת תהליכי זקנה. כמו שציינתי, העשאי יש בו נוגדי חמצון בריכוז מאוד מאוד גבוה, וישנם כאלה שמודדים את זה לפי יחידות של אורק, מה שנקרא ORAC, שהם בעצם מדדים של ערך שקוראים את ערך נוגדי החמצון במזונות השונים. בפרי העשאי ישנו ריכוז מאוד גבוה של האורק. לדוגמה, פרי העשאי ב-100 גרם מזון מכיל 18,500 יחידות של האורק של נוגדי חמצון של רמה מאוד גבוהה. לדוגמה נוספת, אוכמניות שחורות, מה שנקרא בלוברי, הן מכילות ריכוז נמוך יותר של בערך 5,000 יחידות, רימונים שהם יותר טובים מכילים בערך 10,000 יחידות, אוכמניות כחולות מכילות 3,000 יחידות, פטל 2,700, סמבוק מכיל 2,200 וכו'. דבר נוסף שנציין שפרי העשאי, כמו שחשוב לדעת, הוא עשיר בתרכובות נוגדות חמצון. יש תרכובת שנקראת ולנטין, שבעצם זה פלבון אנטי-דלקתי שמסייע בעיכוב של גורמים דלקתיים בגוף, פרו-דלקתיים בגוף. לסיכום, שימושים עיקריים בצמח העשאי, הוא משמש כנוגד חמצון חזק ולכן מסייע במצבי סטרס חמצוני, מקטין את התגובה החמצונית, מסייע בעיכוב תהליכי הזדקנות, אנטי-אייג'ינג כמו שציינתי, שומר על גמישות העור ומראה עור צעיר ורענן יותר, מטפל ומונע במצבים של דלקתיים, כלומר הוא אנטי-דלקתי בדלקות שונות בגוף, מסייע לצמצום והחלמה של מחלות מסוימות של העורקים, שומר על מערכת לב וכלי דם תקינים, תומך ומסייע בעצם בהורדת כולסטרול וסוכר בדם, ערכי הסוכר, ובכלל משומר על מערכת חיסונית ובריאות תקינה באופן כללי.